אנחנו נעשה שיעור ראשון, ואחר נעשה רצף של שיעורים, שבהם אנחנו נלמד את כל האפשרויות שאי פעם היו בספרים, בבחינות הבגרות, למציאת פרמטרים בתחילת שנה. כדאי לדעת זה כבר בכיתה י', זה יעזור לכם הרבה במבחנים. את כל הקונוטציות, את כל החיבורים, את כל המלל, את כל הניסוחים, אני אעשה לכם את זה ב, אני חושב, 7-8 שיעורים, מאוד קצרים. אז בואו נתחיל מפה, משיעור ראשון. נתונה הפונקציה fx, 2x בחמישית ועוד ax, a זה הפרמטר, ax ברביעית ועוד 3, נתון שהפונקציה עוברת בנקודה 2 מינוס 13. זה יכול להופיע בכל מיני ניסוחים. נתון כי הנקודה הזו נמצאת על הפונקציה, נתון כי גרף הפונקציה עובר בנקודה הזו והזו, נתון כי מתקיים, שימו לב, אני יכול לעשות מזה מטעמים. מה זה? נתון כי. במקום זה יכתבו לי נתון כי. F2 שווה מינוס 13, כלומר X שווה 2, וה-Y זה מינוס 13, זה בדיוק הכתיבה הזו. אז בכל ניסוח שיבואו, יגידו לי, בצורה כזו, יביאו לי את הנקודה בצורה מפורשת, או כל המלל שאמרתי לכם לפני זה, מה שעושים זה מציבים. אנחנו צריכים לדעת את זה מכיתה ח' גם. יש לי נקודה על פונקציה, אני יכול להציב. מה הכוונה להציב? אם אני אציב x שווה 2 ב-x, ה-y צריך להיות מינוס 13, כי זה מה שעושה פונקציה. היא אומרת לי, תגיד מה ה-x, מכניסה אותו לתוך מכונה ופולטת y. זה הבן זוג שלה. בסדר? אז בצורה כזו, בצורה כזו, גרף הפונקציה עובר בנקודה הזו והזו. שיעור, נתון כי שיעור ה-y עבור x שווה 2 הוא מינוס 13. נתון כי שיעור ה-y עבור x שווה 2 הוא מינוס 13. עוד ניסוח אתם רוצים? ערך הפונקציה בנקודה בה x שווה 2, ערך הפונקציה בנקודה בה x שווה 2 הוא מינוס 13. כל מה שאמרתי עכשיו, כל המלל הזה, אומר שהנקודה הזו נמצאת על הפונקציה ואנחנו צריכים להציב אותה. אז ממש כאילו כל המלל הזה שאמרתי, תכתבו לכם או תפנימו את זה, אתם תתקלו בזה בכל מיני מצבים כאלה. אז במקום x אני מציב 2, 2 כפול 2 בחזקת 5 ועוד a כפול 2 בחזקת 4 ועוד 3. הצבתי x שווה 2, אז אני אמור לקבל y מינוס 13. זו המשמעות. קחו מחשבון, 2 בחזקת 5 זה 32, אבל תמיד תבדקו את עצמכם, זה 64. ועוד 2 בחזקת 4 זה 16, 16a פלוס 3. אני אעביר את כל זה לצד, אני רוצה לבודד את a, כן? אז מינוס 13, מינוס 64, מינוס 3. זה יוצא מינוס 80, שווה 16a. נחלק ב-16, a שווה מינוס 5. מיד, איך שמצאתם את זה? מצאנו, ענינו על סעיף א'. תחזרו לפונקציה ותציבו בה במקום a מינוס 5, ומפה יבקשו מכם לחקור את הפונקציה, מצאו את נקודות קיצון, חיתוכים עצירים, וחקירה מלאה של פונקציה. בסדר? אז זה שיעור ראשון בחקירה, במציאת פרמטרים, בסעיף ראשון. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.